it makes me hey from good to the end. פסטיבל תור הזהב, ואנחנו הערב כמה אומנים באנו לכבד ולהוקיר את שיריה של הזמרת והיוצרת הנפלאה אהובה עוזרי שעזבה אותנו לצערנו הרב. אז ניתן לה המון כבוד, יגיעו המון אנשים כאן הערב, נשמח את הקהל בשיריה. כמה הערכה, כמה אהבה רוחש הערב הזה. Yeah.